בסייעתא דשמיא ממשיכים סימן תוף רצ"ה סעיף ג. ב. חז"ל חיוו בפורים להודות על הנס שהתרחש בפורים. האוידוה היא באמירת אלניסים. אז כמו שכבר למדנו לעיל בתפילה צריך להזכיר אלניסים. מוסיף כאן המחבר, אוימר אלניסים בבירקס המוזרים כשהוא מברך בבירקס האורץ. בשונה מרצי ויעל ויובוי, שזה לא הודעה, על זה שייך בבירכס בוי נירושלים. אלניסים זה הודעה לנס, לכן המקום שזה זה בבירקס האורץ, שם הודים. מה קורה אם אדם בירר בקסמוזם בפורים ושכח לומר על הניסים? כאן מביא המשתבר המחלואי קספוסקים. יש אומרים שהוא צריך לברך שוב. למה? מסביר התז מובא כאן ברומוסופים. כיוון שיש חיוב לאכול בפורים לפחות סעודה אחת, כתוב ימי משתה בשמחו. אז כמו בשבת שהוא חייב לאכול סעודה, שכח רצה, מברך שוב, כך גם בפורים. מה שאין כן, יש סוברים, שלא צריך לחזור שוב. למה? אומר המוגנבו מובא כאן בצד. שאפילו שיש חובה לאכול סעודה אחת, אבל זה לא עדיף מהתפילה, בתפילה גם יש חובה להתפלל ובכל זאת אדם שכח על הניסים, הוא לא חוזר. יותר מכך מוסיף המוגנמות כמו שהזכרנו בשיעור הקודם, מי אמר שחייבים לאכול לחם בפורים? אולי אפשר לצאת בשאר מיני מטעמים, לכן לא צריך לחזור אם הוא שכח על הניסים. כיוון שזה ספק מה עושים בפועל, אומר המשנה ברורו סופק ברוכוס להוקל ולא יחזור ויברך. אבל מובא כאן בצד, שאם הוא עדיין לא אמר את שם השם, הוא התחיל לומר, ברוך אטו, עדיין לא אמר השם, יחזור ויאמר אלה ניסים. אומר המשתברו, כל המחלוקת זה בסעודה הראשונה שהוא אוכל בו ביום. אבל אדם שאכל סעודה בבוקר, אחר כך אחרי מנחה, הוא אוכל את הסעודה העיקרית, ואז הוא שכח אלה ניסים, אז ודאי שהוא לא חוזר, כי הוא כבר הזכיר אלה ניסים בסעודה הראשונה. אלו מאי, כשמגיע לאור רחמון, יאמר אור רחמון יאסר לנו ניסים, ושם יזכיר אלה ניסים. עכשיו ניגש להלכה מאוד אקטואלית, הרי למדנו... בשיעור הקודם, שעושים את הסעודה אחרי צהריים. אומר המכבי, אם יתחיל סעודו סי ביום, ומוש חד הלילו, עכשיו כמוצאי פורים. בכל זאת, אוי מר אל הניסים בביר כסמוזן, דבוסא תחילה סעודה הזליניה, ותחילת הסעודה הייתה ביום פורים. אבל, ויש מישהו אוי מר, שאין לו אימורים. אז יש לנו כאן מחלוקת, האם מזכיר אל הניסים, או לא. אומר הרמוב, ונוי אגים כספור ראשוינו להזכיר אל הניסים. אבל, אומר המשתברו, כאן ודאי אם אדם שכח. הוא לא יצטרך לחזור בו גם לדעת המחמירים, כי הרי כאן יש מחלוקת האם מלכתחילה בכלל חייבים להזכיר על הניסים. אומר המשתברור, מה קורה, אדם באמצע סעוד הספורים, יתיישב והתפלל מה יריב? האם הוא עדיין יכול להזכיר על הניסים בברכה סמוזן? כאן יש מחלוקת גדולה. יש סוברים, כיוון שהוא כבר מה יריב, אז כבר נכנס אצלו היום החדש, אז לא שייך להזכיר על הניסים ליום הקודם. יש סוברים, שלא, כיוון שהסעודה הוא אכל אותה ביום. אז שייך שיזכיר על הניסים. אומר המשתברורו, כדי לצאת מהמחלוקס, נכון שיברר המוזן לפני שמספלל אל מייריב. אבל אם רוצים שהמניין בבית כנסת יתקיים בזמן של מייריב, אומר המשתברורו, אפשר לברר המוזן ולהזכיר על הניסים, ואז ללכת לבית כנסת ולהתפלל מייריב, ואחר כך לחזור הביתה, להמשיך את הסעודה, כי גם מוצאי פורים זה תזבוב, וגם בתזבוב יש חיוב של קצת שמחה כמו שלמדנו בשורה הקודם. כמובן שזה לא יצא לירושלמים, שאצלם זה כבר כ מביא המשתברורו, אם חל פורים בערב שבת, ונמשכה הסעודה עד הלילה, על עכשיו הוא צריך להזכיר רצי, כי הוא מברך בשבת. אם כך, איך יאמר אל הניסים? דתרתי דה ססרי, כי אם אל הניסים, אז יום שישי, אם רצי זה שבת. וכיוון, אומר המשתברו, שאין אזכורס אל הניסים חמור כל כך, לכן יאמר רק רצי, ויוותר אל הניסים. וכל זה אפילו שלא יתפלל מה יריב של שבת. אם כבר יתפלל... אז ודאי כמו שאמרנו לאיש, שיש אומרים שאפילו ביום כל כבר אי אפשר להזכיר על הניסים, אז באופן כזה ודאי שיאמר רק רצי ולא יאמר על הניסים. עד כאן השיעור היומי.